שלום וברוכים הבאים, מה שלומכם? היום אנחנו הולכים לדבר על נושא מאוד מאוד חשוב שנקרא בעצם חרדה חברתית. איך להתמודד עם חרדה חברתית? ולכבוד הסרטון המיוחד הזה, שמתי עליי היום את השלייקס האלה, הלבבות האלה, שרכשתי בפורים האחרון, והמטרה של זה, אני אגלה לכם בסוף הסרטון ככה שתוכלו לזכור תמיד את הסרטון הזה, ואיך לעזור לעצמכם להתמודד עם חרדה חברתית בזמן אמת. אז בואו נתחיל. חרדה חברתית זה נושא שהרבה אנשים כמובן מעדיפים לא לדבר עליו מן הסתם, אבל הרבה מאוד אנשים חווים את זה ברמה כזו או אחרת. איך אנחנו נדע קודם כל אם גם אנחנו חווים חרדה חברתית, אם זה מה שנקרא חרדה חברתית? אנשים שחווים חרדה חברתית בדרך כלל חוששים מאנשים. הם לא סומכים על אנשים. אנשים שחווים חרדה חברתית בדרך כלל חוששים מפני בעלי סמכות, הבוס, ההורים או כל דמות סמכותית אחרת. חרדה חברתית מתבטאת בביישנות, בחוסר ביטחון או דימוי עצמי נמוך. הרבה פעמים תחושה של חוסר ריכוז, שגם כשמדברים איתנו, המחשבות שלנו רוצות בראש לכיוונים אחרים, ואנחנו לא יודעים אפילו מה לעשות עם הידיים או מה לעשות עם הגוף שלנו, כי אנחנו פשוט לא מרוכזים. והרבה פעמים יש רצון מאוד חזק שהסיטואציה הזאת כבר תיגמר, ולעשות את הדברים מהר, לדבר בקצרה ופשוט ללכת, אפילו אם זה בטלפון, פשוט לסיים כבר את השיחה ולהשתחרר למקום הרגוע והבטוח שלי שזה עם עצמי לבד. חרדה חברתית מתבטאת גם בתסמינים שהם גופניים, פיזיולוגיים, כמו הזעה, כמו לחץ, כמו פעימות לב מועצות, כלומר ממש חרדה פיזיולוגית בגוף. בעצם אנחנו הולכים לדבר על שלושה דפוסי חשיבה שהם מגבילים אותנו מלהיות במצב שאנחנו רוצים להיות, במצב הבטוח, המוגן והרגוע והשלב שלנו. אז הדפוס חשיבה הראשון הוא רמת הכללה גבוהה. מה זה אומר? כשאנחנו מדברים על רמת הכללה, אנחנו בעצם לוקחים איזשהו דבר אחד ומכלילים אותו. לכולם יש חברים ולי אין. כולם חכמים ואני לא. תמיד זה קורה לי, או אף אחד לא יכול להבין אותי. בעצם שימוש במילים כולם, אף פעם, תמיד, חשיבה ברמת הכללה גבוהה נובעת מאיזשהו אירוע שקרה בעבר, ועליו אנחנו מסתמכים. אם פעם אחת מישהו הרגשתי שלא הבין אותי, אז אני יכולה עכשיו להגיד כל הזמן, אף אחד לא מבין אותי. אז הדרך לשנות את החשיבה הזאת של רמת הכללה גבוהה, היא בעצם לשאול את עצמנו, מתי פעם אחת זה לא קרה? מתי אני זוכר שפעם אחת זה היה שונה? ברגע שאנחנו שואלים את השאלה הזאת, אנחנו בעצם מנטרלים את האמונה הזאת שזה תמיד ככה. ואז אנחנו יכולים להיפתח לשינוי. והשינוי אומר, לפעמים לא מבינים אותי, אבל לפעמים כן מבינים אותי. לפעמים לא אוהבים אותי, אבל לפעמים כן אוהבים אותי. הדפוס חשיבה השני במצבים של חרדה חברתית הוא חשיבה בעזרת מילות כפייה. איזה מילות כפייה לדוגמה יש לנו? אני חייב להיות נורמלי או אני חייבת להיות נורמלית. אני צריך להפסיק להתבייש או אני צריכה להפסיק להתבייש. או אני מוכרח להתגבר על זה או אני מוכרחה להתגבר על זה. בעצם מילים שגורמות לנו להרגיש שאנחנו כופים על עצמנו איזשהו משהו. ואנחנו לא פועלים טוב כשאנחנו מכריחים את עצמנו. תחשבו על זה. הרבה פעמים אנחנו פועלים הרבה יותר טוב כשאנחנו מחמיאים לעצמנו, כשאנחנו נותנים לעצמנו חיזוקים חיוביים. אז לסיכום, מילות כפייה הם מילים שבעצם סוגרות אותנו במקום לגרום לנו להיפתח, להשתחרר, להיות יצירתיים וליצור תקשורת טובה עם הסביבה שלנו וככה להצליח בכל תחומי החיים שלנו. במקום להשתמש במילות כפייה, נוכל להשתמש במילות בחירה. כמו אני רוצה, אני יכולה, זה אפשרי עבורי. ואז בעצם להרגיש באופן אוטומטי הקלה ושחרור. תנסו את זה. תחליפו את המילה צריכה ליכולה. תחליפו את המילה חייבת או חייב ל-אני בוחר, אני רוצה. הדפוס חשיבה השלישי שאני רוצה לדבר עליו עכשיו, ואיתו אנחנו גם נסכם, הוא דפוס חשיבה שנקרא מושפעות חיצונית. אנשים שנמצאים בדפוס חשיבה כזה, הרבה פעמים חושבים מה יחשבו עליי, מה יגידו עליי, איך אני נראה בעיני אחרים. בעצם דפוס חשיבה שגורם לנו לחשוב שהחשיבה של האחר
יותר חשובה ממה שאנחנו חושבים על עצמנו. ואז המיקוד שלנו הופך להיות במה שהוא אומר או במה שכולם אומרים, במקום במה שאני מרגיש עם עצמי, במה שאני חושב על עצמי. הרבה פעמים זה בגלל שאנחנו לא חושבים על עצמנו דברים טובים. והמצב הזה הוא פשוט מנווט לנו את החיים בצורה שהיא ממש ממש גורמת לנו להיתקע במקום. כי אם כל הזמן נחשוב מה אחרים חושבים, אנחנו אף פעם לא נצא מזה. אבל אם נתחיל לחשוב על עצמנו חיובי ונדע מה יש לנו לתת וכמה אנחנו טובים וכמה אנחנו מוכשרים וכל אחד בתחומו יש לו את היכולות והכישורים שלו, אז נוכל להביא על עצמנו את השינוי המיוחל. אז אני לא שכחתי, למה שמתי את השלייקס האלה? זה בדיוק מזכיר לי את המקום הזה של הנקודה האחרונה שדיברנו עליה, משפעות חיצונית. השלייקס הזה בעצם מסמל עבורי את הייחוד. ייחוד, משהו שונה, אנחנו לא רואים אנשים מסתובבים עם שלייקסים כאלה ככה ביום יום. מה שחשוב הוא שאנחנו מביאים את האהבה, את הלבבות האלה לחיים שלנו, לתקשורת עם אנשים ואת הייחוד שלנו, גם אם אנחנו טיפה שונים. גם אם שמנו עלינו איזה שלייקס מצחיק ושונה, אנחנו מביאים את הייחוד שלנו, ועם הרבה אהבה, הכל פשוט נראה אחרת. אז תביאו את האהבה שיש בתוככם, את האהבה שיש לעצמכם ולסביבה שלכם, והכל יראה הרבה יותר קל ופשוט. עד כאן, בסרטון הזה של איך להתמודד עם חרדה חברתית, אני מזמינה אתכם לדף הפייסבוק שלנו, מיטל וייסמן, מקף, NLP ודמיון מודרך, ובינתיים שיהיה יום נהדר. להתראות.